בשיעור זה נלמד איך ליישר את שורת המשימות בווינדוס 11. לאחר התקנת מערכת ההפעלה ווינדוס 11, כל תפריט התחל יופיע לנו באמצע שורת המשימות. כדי לשנות הגדרה זו, נצטרך לבצע את הפעולות הבאות. לוחצים על התחל, הגדרות, התאמה אישית, נרד למטה בגלילה, שורת המשימות. נרד שוב למטה בגלילה, ונלחץ על אופני פעולה של שורת המשימות. נרד למטה בפעם האחרונה בגלילה, וכאן רואים את ההגדרה שנקראת יישור של שורת המשימות. נלחץ על החץ ונראה שיש לנו שתי אפשרויות, יישור לשמאל וישור למרכז. אם נרצה שתפריט התחל יוצמד לימין, נבחר בשמאל. אם נרצה שתפריט התחל יוצמד למרכז, נבחר במרכז. שימו לב שכעת תפריט התחל מופיע במרכז שורת המשימות. נלחץ על מרכז ונבחר בשמאל כדי להחזיר את תפריט התחל לצד ימין. אתם בטח שואלים את עצמכם מה ההיגיון ששמאל זה ימין. אז נכון, כנראה שיש בעיית התאמה לשפה העברית מבחינת הגוי, כלומר ממשק המשתמש, Graphic User Interface. אני מאמין שיתקנו את זה בהמשך על ידי עדכונים. השיעור הסתיים. בואו נעבור לשיעור הבא.